ראיתי אותה בגיל 16 בערך, ואני ידעתי ש... כאילו התאהבתי במיד. באמת, מה שקרה. ואז ניגשתי אליה אחרי ההופעה ואמרתי לה, בואי תשירי, כי גם בדיוק חיפשנו זמרת. שנה אחרי זה נהיינו זוג, ומאז אנחנו ביחד. היינו בלהקת רוק ביחד. היינו, אני הייתי הזמרת, גלעד היה גיטריסט, ואז אחר כך הלכנו לאקדמיה ביחד, למדנו הלחנה, התגלגלנו, והקמנו את תקוט לפני 10 שנים, אני חושבת, שזה הרכב הנוכחי. איך הגיע השם? היה לי מורה, עדיין מורה שלי, שקוראים לו נינו ביטון, והוא כמובן היה אומר, אקוט, אקוט, אקוט מועה. התלבטתם בשם או ידעת? לא, חיפשנו הרבה זמן. זה קשה למצוא שם. עכשיו אני לא יודע אם אני מבסוט ממנו, אבל אין כבר מה לעשות. אתה כבר כל כך חזק. אתה לא יכול עכשיו ללכת אחורה. תדברו קצת על החלוקה. אני מתרכז ברגע. לא, לא, די, אל תגיד את זה, איזה בסה. אני חי את הרגע, אני מסתכלת קדימה. לא, אמרתי שאני חי את הרגע, לא. אני דואג לו, זה גם עבודה. גם במוזיקה, אני כאילו, היא דוחפת קדימה, אני מעכב. זה נכון. אבל לפעמים זה טוב, כי אני צריך להתעכב רגע. האמת שבמוזיקה זה עובד לנו, הוא נראה לי טוב. אני הרבה פעמים יותר אחראית על הצד של הטקסט ועל השירה, וגלעד יותר על העבודה של העיבוד ושל כאילו לפתח את הלחן. בדרך כלל העבודה בינינו לוקחת הרבה זמן. זה שלך יותר קשה לדעתי. נכון. טוב, קודם כל יש אגו, אין מה לעשות. זה קשה שכאילו מישהו לא אוהב משהו שעשית. באמת קשה להפריד, אם כאילו לא אוהבים את המנגינה שלי, אז כאילו זה בעלי, זה לא מישהו כאילו אחר. ברור שאנחנו בדרך, עם עקוץ, ואני מרגישה שאנחנו בדרך, כאילו, באמת, מעולם לא היה לנו איזה שאיפה של כאילו עכשיו להיות במיינסטרים וכזה, אבל כל הזמן אנחנו כזה ממש בצד, כאילו, לאט לאט גודלים, זה באמת לאט לאט, וזה מבחינתי כאילו, זה נראה לי פרויקט של חיים כזה. אני בימים שנמאס לי נמאס לי בדרך לאן שהוא, כאילו, מהדבר הזה, זה... זה כל כך מעייף. יש שיר, הלחנו שיר של אפרת מישור. אז הוא היה בעדי, הוא רצה שאתקדם. בצעדים של פיל. בצעדים של פיל, אבל פרח... לא צועד, פרח נפתח. זה מאוד יפה. אז, אבל לפעמים זה... אבל אתה רוצה להתקדם? לא, אני רוצה להיפתח, ההפך, די כבר להתקדם. זה מה שאני אומר. עייף, זה מעייף, טבלאות ומשימות ורשימות ולדבר וזה, לדפוק על הדלת הזאת ולדפוק על זה ולתזכר. אז באמת יפה, כי אתה לא יכול להיפתח אם אתה לא מתקרקע, כאילו מוצא את המקום שלך. כן, זה שיר מדהים, זה באמת שיר יפה. כן. גם לחן טוב.